אז שלום לכולם, אנחנו היום במה שנקרא יום שער רוחני, 11 ל-11, ואני ככה אתחיל מקצת לספר על התדר האנרגטי הזה של המספר 11, ממש ככה בקטנה, מאוד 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 בקטנה, כי בסופו של דבר התדר העוצמתי ביותר זה התדר שאנחנו מביאים למרחב, וזה מה שעושה את השינוי בתוכנו, מחוצה לנו ובקולקטיב. אז המספר 11, בעצם אם מחברים אותו, 1 ועוד 1 יוצא 2. ו2 בנומרולוגיה זה מספר שממש נחשב מספר של מגנות. אוקיי? זה ממש מספר של זימון. 2 זה מספר שמקושר לאנרגיה נקבית, ואנרגיה נקבית היא אנרגיה שהיא יותר כזאת פסיבית, היא פחות אקטיבית, פחות יוצאת החוצה, היא יותר ככה מתכנסת פנימה. יש ככה מונח שנקרא תודעת ביצית, שזה ממש להיות כמו ביצית. הביצית מחכה, היא לא הולכת לשום מקום, היא מחכה כמו מלכה, מחכה לזרע הטוב ביותר שיפגוש אותה, ואז תיווצר בעצם ההפריה. אז מספר 2 זה ממש התדר הזה, התדר של רגע ההתכנסות פנימה, הדיוק של מה אנחנו רוצים, באמת באמת רוצים. ומתוך המקום הזה, להיות בטוחים שהדבר המדויק פשוט יגיע, וכשהוא יגיע, יהיה איזשהו מפגש מדויק, מבורך, וככה באמת כזה שיוביל למה שנקרא להפריה, לתינוק חמוד, אוקיי? למשהו ממשי. באופן כללי 11 גם כשלעצמו הוא נקרא מספר מאסטר, מספר מאסטר רוחני. בעצם מאסטר זה אחד שהוא בעל כל הידע, בעל העוצמות, הוא מאוד ככה עוצמתי ומשפיע מאוד, ואנחנו היום לא רק ב-11, ביום 11, אלא גם בחודש 11. כלומר, ממש כל החודש יש לו את התדר הזה, כל חודש נובמבר, והיום ספציפית, ה-11 ל-11, זה ככה יום שמעצים עוד יותר את התדר הזה של ה-11. אז זה ככה באמת מאוד מאוד על קצה המזלג, אני לא ארחיב על זה, אבל אני כן מזמינה אתכם למי שזה מעניין אותו, להרחיב עוד ולראות איזה עוד איכויות מדהימות יש לתדר של היום. אז ככה, לפני שאני אכנס באמת לעומק, שנייה אני אספר בגדול מה אנחנו עומדים לחוות בלייב הזה. אז ממש בעוד כמה רגעים נעשה ככה, ממש כמה דקות של קצת נשימות, קצת הרפיה של הגוף. הגוף שלנו סוחב כל כך הרבה, כל כך הרבה. וכשהגוף מכווץ, אז מאוד מאוד קשה להיכנס פנימה, לדמיין ולהפעיל את החלק שהוא לא פיזי, מה שנקרא. כלומר, באמת זה אחד הדברים היותר חשובים, שהרבה אנשים ככה שניגשים אליי ושפונים אליי ואומרים לי שהם או שהם לא מצליחים לדמיין, או שהם לא מצליחים לשמוע את המחשבות של מה באמת הם רוצים וכל זה, אני אומרת להם קודם כל להרפות את הגוף. אז כבר עכשיו רגע אני מזמינה אתכם לבדוק האם הכתפיים שלכם ככה קפוצות או שהן לגמרי משוחררות. שימו לב רגע לגוף שלכם. האם אתם נמצאים במקום שהוא ככה נוח ונעים, או שאתם בישיבה שהיא ככה מקופפת ומקובצת? אז רגע רק תתבוננו מה שלום הגוף שלכם, ועכשיו אנחנו נעשה לו ככה שחרור טוב של כל האיברים, ככה שתהיה לנו גישה חלקה יותר למה שמעבר לגוף שלנו. אז אני מזמינה אותנו להתיישב בנוחות, בתנוחה שתהיה לנו נוחה.
אנחנו יכולים רגע לקחת נשימה עמוקה, טובה. לשחרר את כל האוויר מהגוף, תמיד אני אוהבת לשחרר קודם את הכל. בשאיפה נכווץ את שרירי הפנים, ממש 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 כל שרירי הפנים נכווץ אותם. ובנשיפה נרפה את הלחיים, את המצח, את הלסת, את הגבות. ניתן לכל שרירי הפנים להרפות. ושוב, שאיפה עמוקה, נכווץ את העיניים, את הלחיים, אולי נעשה איזה חיוך ענק גדול כזה, ממש הכל מכווץ מכווץ. ובנשיפה נשחרר הכל. ניתן ממש למצח לנזול למטה. לסת, לשון, משוחררות, רפויות. ניקח עוד נשימה טובה וממש נאפשר לכל שרירי הפנים להיות ללא כל מאמץ. ושוב נשחרר את כל האוויר מהגוף. פעם בשאיפה נרים את הכתפיים למעלה, שאיפה עמוקה, כתפיים עולות. ניקח אותן אחורה, נפתח את בית החזה, ובנשיפה נרפה את הכתפיים. נרגיש רגיעה גם בזרועות הידיים. ושוב שאיפה עמוקה, כתפיים עולות, הולכות אחורה. בית חזה נפתח, ובנשיפה נרפה הכל, נאפשר לכל המתחים, העומסים, פשוט להשתחרר. מעולה, ופעם נוספת, כתפיים למעלה בשאיפה, ואחורה, ובנשיפה נאפשר לכתפיים להרפות למטה. זרועות הידיים משוחררות, רפויות. רגע ניקח את ההזדמנות להתבונן איך הגוף שלי עכשיו מרגיש אחרי שקצת נשמנו. שחררנו את שרירי הפנים, את הכתפיים. פתחנו את בית החזה שלנו, ששומר לנו על הלב היקר. ושוב נשחרר את כל האוויר מהגוף. שאיפה עמוקה, נכווץ את האגרופים, ממש נאגרף את הידיים, חזק חזק חזק, נדמיין שכל המתחים מתרכזים לכפות הידיים, ובנשיפה נשחרר, נפתח את כפות הידיים, נאפשר לכל העומסים, המתחים, הכעסים, הדאגות, להשתחרר. ועוד שאיפה עמוקה, אגרופים חזקים בידיים, שוב נדמיין שכל מה שיושב עלינו בתקופה האחרונה מתנקז על אגרופי הידיים, ובנשיפה נרפה, נאפשר להכל להשתחרר, להישטף. מעולה. ניקח עוד 2 נשימות עמוקות וטובות, שאיפה עמוקה. בנשיפה נשחרר אנחת רווחה. ועוד שאיפה עמוקה. ומכל הלב נשחרר אנחת רווחה. מעולה,
לאט לאט נחזור לכאן, נפקח את העיניים אם הן היו עצומות. נצמיד את כפות הידיים זו אל זו. ניצור מעין איזון פנימי בתוכנו. מעולה. ומי שכאן איתי, ברוכים, ברוכות הבאות. כיף גדול שהצטרפתם, גם אם אתם צופים בהקלטה. ומי שכאן איתי בלייב מוזמן ומוזמנת ככה לפתוח מצלמה שאני אוכל לראות את החיוך שלכם. כמובן רק אם זה מרגיש נעים ובנוח. מהמם. אז ככה באמת החלק הראשון של רגע להרפות את הגוף, אני אשמח גם שתרשמו לי בצ'אט אם אתם מרגישים איזושהי הקלה בגוף. כל מה שעשינו זה בשאיפה קיבצנו אזורים מסוימים בגוף, ממש נתנו לכל מה שעצור בתוכנו להתנקז, אם זה לשרירי הפנים, אם זה לכתפיים, לאגרופים, ואז בנשיפה פשוט לשחרר. כן, רווחה גדולה, איזה כיף לשמוע, מדהים. אוקיי, אז זה ככה ממש תרגיל שאם אתם מרגישים איזשהו סטרס, קיבוץ, כעס, דאגה, להשתמש בגוף שלנו. זה אחד הדברים היותר נגישים לנו, שהוא ממש המצפן והמכוון שלנו למה קורה בתוכנו. אם אנחנו שמים לב שפתאום הכתפיים ככה קפוצות, אנחנו קצת יותר מקופפים, אוקיי? בטח הזה סגור, לפתוח עם הנשימה. לקבץ קודם, ואז לשחרר. הגוף ישר מגיב לזה, זה נותן לו את התחושה שהכל בסדר, שאנחנו מנהלים את העניינים, ואנחנו יכולים ממש לדאוג, יותר נכון להיות רגועים, שהכל בסדר. אז מה עומד להיות לנו בהמשך? אני עומדת לשתף אתכם באמת על דגש מאוד חשוב ברמת הקריטי, כשאנחנו מבקשים לזמן איזושהי מציאות. זה ממש לקוח חלק ממנו כמובן מתוך הקורס המלא שלי שנקרא אני השפע. אז זה דבר אחד, נדבר ככה באמת על הדבר שהרבה אנשים מפספסים, הרבה מאוד, גם אני, זה משהו שכשהבנתי אותו, הכל השתנה, ממש, גם מבחינתי וגם מבחינת הסביבה שלי, ותכף אני גם, כשאני אכנס לזה ואני אשתף אתכם בזה, אז גם אני אספר לכם ממש איך זה נראה הלכה למעשה בחיים שלי. ניתן לכם דוגמה ממש שקרתה לי בסופש האחרון. דגש נוסף, מעבר לזימון מציאות, הרי לזמן מציאות באמת, החוקים הם מאוד מאוד פשוטים, אוקיי? מאוד פשוטים. אם רוצים לזמן מציאות, תעשו א', ב', ג', זהו, זה יגיע. השאלה לא אם זה יגיע, השאלה אם אנחנו נהיה פתוחים לקבל את זה כשזה יגיע. וזה משהו קריטי. אז נדבר גם על זה, איך לקבל את המציאות גם שמגיעה אלינו, וגם אולי את המציאות שלא ציפינו לקבל, ואולי שהיא בכלל אין לה שום קשר למה שזימנו. גם על זה נדבר, וגם על זה אני אתן לכם דוגמה ממש מהחיים שלי, מהסופש האחרון. ובסוף נעשה תהליך בדמיון מודרך, שככה ניצור לעצמנו את המציאות שאנחנו רוצים. נשתמש בכלים מעולם האלכימיה הרגשית, ניצור ממש שינוי פנימי עמוק ב-DNA שימשיך לפעול גם לאחר התהליך. ולכן כל מי שיעשה את זה היום, יכול להיות שתרגישו גם את ההשפעה של זה לאחר הסשן, וגם אני אמליץ לכם לעשות את זה כמה וכמה פעמים. היום ממש יש לנו תמיכה אנרגטית מאוד מאוד חזקה, אז ככה כל מי שכאן זה הזמן
הכי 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 מדהים שיכול להיות, שיש לנו את כל התמיכה מכל האנרגיות ביקום, מה שנקרא. כמובן שזה טוב בכל שלב, היום פשוט יש לנו ככה אנרגיה מאוד מאוד עוצמתית לזה. יופי, אז בואו נתחיל עם הדבר הראשון. הדבר הראשון שבאמת, כמו שקראתי לזה, זה משהו מאוד מאוד קריטי כשאנחנו באים לזמן מציאות. דבר ראשון זה לדעת מה אנחנו רוצים, אוקיי? הרבה אנשים יודעים את מה שהם לא רוצים. וזה קטע, כי שנייה רגע תשאלו את עצמכם, מה באמת הייתם רוצים? מה אני באמת באמת רוצה? מה אני באמת באמת רוצה? לרוב אנחנו מסתכלים על מה כבר אין לנו כוח, ומה אנחנו לא מוכנים יותר שיקרה, ומה אנחנו רוצים, אבל בלי זה וזה ובלי זה ובלי זה ובלי זה, ובלי לשים לב אנחנו נשאבים לאיזושהי אנרגיה של מה לא. אז זה ככה כלי קטן לפני באמת הדבר הנוסף והעמוק יותר שאני אשתף אתכם, שהוא הכי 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 קריטי בזימון מציאות בעיניי. אוקיי, אז דבר ראשון רגע לבדוק מה אני באמת רוצה, מה הרצון שלי. וזאת נשמעת שאלה מאוד מאוד תמימה ופשוטה, מה זאת אומרת? ברור שאני יודעת מה אני רוצה, אבל זה לא תמיד ככה. אז כבר אני מזמינה אתכם שנייה להדהד, אפילו ממש עכשיו רגע להניח יד על הלב. בואו נעשה את זה אפילו ביחד, שככה ניצור פה איזשהו תדר עוצמתי ותומך. נניח רגע יד על הלב, אולי נצליח להרגיש את פעימות הלב היקר שלנו. ככה תוך כדי, לפני שנשאל את הלב שלנו מה הוא רוצה, אני אספר לכם ומה שאני אומרת לספר עכשיו זה ממש משהו שהוכח מחקרית ומדעית, ממש הצליחו למדוד את האנרגיה, את התדר שהלב משדר, וגם את התדר שהמחשבות משדרות. ומצאו שהתדר של הלב חזק, עוצמתי ומגיע רחוק יותר, פי איזה 8, אל תתפסו אותי במספרים, כן, אבל משהו מאוד מאוד כאילו משמעותי. לכן כל דבר שאנחנו רוצים באמת בחיים שלנו, אנחנו נרצה להתחבר ללב שלנו. כי מה שאנחנו רוצים בראש, בשכל, לרוב זה לא הרצון האמיתי. לרוב זה הרצון של ההורים שלנו, של החברה, של איזשהו זיכרון, שאולי זה מה שאני רוצה, אבל זה לא באמת. הלב שלנו יודע הכי טוב מה אנחנו רוצים. ולא רק זה, גם יש לו את העוצמה הגבוהה ביותר למגנט אלינו את מה שאנחנו באמת רוצים. אני מזמינה אותנו לקחת כמה נשימות טובות, ממש להרגיש איך כל הלב מתמלא באנרגיה יחד עם הנשימה. רגע לשאול את הלב, מה אתה רוצה, לב יקר שלי? מה באמת אתה רוצה? יכול להיות שהתשובה מגיעה ישר, יכול להיות שלא, אבל מה שבטוח זה שברגע שהפרחנו ללב, הפרחנו לחלל איזושהי שאלה שמגיעה מהלב, התשובה תגיע. אם לא עכשיו, אז עוד שעה, אם לא עוד שעה, אז בחלום, אם לא בחלום, אז עוד חודש. אבל התשובה תמיד מגיעה. תמיד. אם עלה לכם איזשהו רצון, וגם אם לא,
תשאלו את הלב שלכם מה הוא באמת באמת רוצה מתחת לזה. למשל, אם עלה זוגיות, או בריאות, או מימוש, תשאלו אותו, מה מתחת לזה? מה אתה רוצה להרגיש? גם אם אנחנו רוצים איזשהו שלום עולמי לצורך העניין, מה אנחנו רוצים להרגיש כשיהיה שלום עולמי, או כשנהיה בזוגיות, או כשהזוגיות שלנו, גם אם אנחנו בזוגיות, תהיה כפי שאנחנו מאחלים, או הבריאות האיתנה שאנחנו רוצים. איך זה יגרום לי להרגיש? מה אני באמת רוצה מתחת לזה? וככה, שוב, יכול להיות שעלו לכם דברים, יכול להיות שאולי בתהליך העמוק יותר שנעשה, הדברים יעלו. ואני רוצה רגע להתעכב על הנקודה הזאת של מה הרצון האמיתי מתחת למה שאנחנו רוצים. יס, אתם כותבים לי פה, מיכל כותבת אהבה, שלווה, בדיוק. מדהים. אוקיי, זה בדיוק זה. עכשיו, מה שיפה זה שברגע שאנחנו מתחברים לרצון האמיתי, קודם כל, הוא כבר נוצר בתוכנו. כשאני מדמיינת או חושבת על הדבר שאני באמת באמת רוצה, הלב היקר שלי מתחיל לשחרר את הרגשות האלה בתוך הגוף שלי. בשילוב של המוח. הלב בעצם משדר למוח פי איזה 8 יותר ממה שהמוח משדר ללב. והלב הוא זה שבסופו של דבר משדר הכי רחוק וגם מושך הכי חזק. אוקיי? אז ברגע שאנחנו מעלים בתוכנו, מתוך הלב שלנו, את הדבר שאנחנו באמת רוצים, כבר מתחיל לפעום את זה לכל תא בגוף שלנו. מאשר המוח שכשהוא משדר את הדבר הזה, כשהוא פחות רגשי, אז הדברים הם גם פחות עוצמתיים. נורית גם כותבת, הרצון האמיתי מהלב לתת אהבה ללא תנאי, לתת אהבה ללא תנאי, נחת, משפחתיות, מדהים, בול, זה בדיוק זה. עכשיו תראו איזה קטע, אני אשתף אתכם באמת בחוויה ככה מאוד קצרה ומאוד עוצמתית שחוויתי בסופה של זה. אז הייתי בפסטיבל של מדיטציה וריקודים ומוזיקה בסופה האחרון במצוקי דרגות במדבר, בים המלח. וככה הייתי שם גם עם חברים, ובסוף היום הייתה איזושהי הופעה ממש ממש טובה. ופתאום שמתי לב כזה לאיזשהו רצון בתוכי, כבר זהו, ללכת, ממש רציתי כבר להתקלח וזהו, וללכת לישון. ואז אמרתי לחבר'ה, יאללה, נראה לי אני חותכת ממש תכף, ממש בא לי מקלחת. ומה הייתה התגובה שלהם? מה הקשר מקלחת עכשיו? תראי איזה כיף פה, מה מקלחת? לאן את הולכת? מה פתאום? זה גם ככה עוד איזה שעה נגמר, תישארי איתנו עוד, תראי איזה כיף, ובאמת היה ממש כיף. ואז ככה המשכתי עוד טיפה להיות איתם, רקעתי, ובאמת אמרתי לעצמי, באמת מה מקלחת עכשיו? מה אני רוצה באמת? שימו לב, גם על הדברים הקטנים והפשוטים, מקלחת. מה אני באמת רוצה במקלחת? ממש ככה, תוך כדי שאני רוקדת, שאלתי את עצמי, מה אני באמת רוצה? ואז עלתה לי התשובה. אני רוצה רגע זמן לעצמי. אני רוצה רגע שקט. אני רוצה רגע זמן איכות עם עצמי. אחרי שיום שלם ככה הייתי עם אנשים ומוזיקה וסדנאות וזה, פתאום ממש הרגשתי
רצון של מנוחה, של שקט, של זמן לעצמי, ומקלחת בעיניי זה ממש התיאור של זה. בעיניי מקלחת זה מדיטציה, זה זמן לעצמי, זה זמן לשקט. אוקיי, אז, וכשאמרתי להם שנראה לי שאני הולכת להתקלח, לעשות ככה מקלחת טובה, אז הם לא הבינו, כאילו באמת מה הקשר עכשיו מקלחת. ואז אחרי שהבנתי, אז ככה, קודם כל זה ממש הורגש מתוכי. הייתי הרבה יותר ככה, מה שנקרא, בטוחה במה שאני באמת רוצה, וכשאתם יודעים באמת את מה שאתם רוצים, זה משודר החוצה, וזה מדהים איך הסביבה גם מתייחסת לזה, כי תקשיבו לדבר הבא. אחרי זה באתי להגיד את זה לעוד חברה שהצטרפה, שהיא לא שמעה אותי לפני שאני הולכת להתקלח. ואז באתי ואמרתי לה, איזה כיף שבאת, אני כבר זזה, ואז היא שאלה, מה, לאן, למה וזה? אמרתי לה, אני הולכת לזמן איכות עם עצמי. ואיך היא הגיבה? היא אמרה, וואו, בטח, איזו מדהימה את שאת מקשיבה לעצמך. היא חיבקה אותי, ואיחלה לי איחולים טובים. שימו לב להבדל. והמציאות החיצונית רק בעצם משקפת לנו את מה שבאמת מגיע אלינו, אוקיי? כשאמרתי בהתחלה מקלחת, בכלל לא ידעתי כל כך מה אני באמת רוצה, ומה קיבלתי מהסביבה? סוג של התנגדות. כמובן, הם רצו שאני אהיה איתם, וזה בא ממקום של אהבה, וזה ממש נעים ומחמיא. אבל הייתה איזושהי התנגדות, כאילו, מה מקלחת? וזה, תישארי איתנו, אוקיי? הם התנגדו לזה שאני רוצה ללכת. ואז אחרי זה שאני ידעתי באמת מה אני רוצה, ומה אני באמת צריכה, אני צריכה זמן לעצמי. אז פתאום באמת התגובה מהסביבה הייתה אחרת. היא הייתה תגובה של חיבוק, של הכלה, של ברכה. ולכן זה חלק סופר סופר קריטי. לדעת מה אתם רוצים מתחת לרצון שאתם חושבים שאתם רוצים. שוב, אם אני רוצה עכשיו זוגיות, אז מה אני באמת רוצה? מה אני באמת באמת רוצה? אם אני רוצה בריאות של הגוף, למה? למה אני רוצה את הבריאות של הגוף שלי? מה אני באמת רוצה שם? אוקיי, אם אני רוצה מימוש, וכן הלאה. המפתח שיוביל אתכם לתשובה הזאת, זה לשאול למה. למה אני רוצה את זה? למה אני באמת רוצה את זה? ומבלי ככה, כאילו, לרצות לקבל את התשובה עכשיו, כי לפעמים דווקא כשאנחנו ככה דוחפים את זה ומנסים לברר את התשובה, דווקא אז זה לא מגיע. פשוט להדהד, למה? מעניין למה. התשובה תגיע. אוקיי? כמו שקרה לי פתאום באמצע הריקוד, מעניין באמת, מה מקלחת עכשיו? זהו, בגלל שאני כבר מאוד ככה מתורגלת, כי זה עניין של תרגול, אוקיי? שוב, בדברים הקטנים, תראו איזה דבר קטן כביכול ושולי כל כך הבאתי לכם פה. אבל שתבינו איך דווקא מתוך הדברים הקטנים ומתוך התרגול שלהם, אחרי זה גם משליך לדברים הגדולים, והרבה יותר קל וזורם אחרי זה באמת לקבל את התשובות גם על הדברים הגדולים. אז זה הדבר הקריטי, שני דברים קריטיים. אחד, זה לדעת מה אני רוצה, ושתיים, זה לברר את הרצון האמיתי, למה אני באמת רוצה את זה. והלמה הוא תמיד יהיה מקושר למשהו רגשי, אוקיי? לכן זה כל כך קריטי, כי אם זה רגשי, וכל הבחירות שלנו בחיים הן רגשיות בסופו של דבר, ברגע שזה רגשי ואני יודעת את הלמה הזה, אז אני בעצם משתמשת בעוצמה של המגנות, העוצמה הכי חזקה שקיימת, שזה העוצמה של הרגשות. ברגע שאני מרגישה משהו מתוך הלב באמת, זה שולח את זה לכל עבר, וזה מגיע אליי בעוצמה הרבה יותר גבוהה ממה ששלחתי החוצה. אם יש לכם שאלות לגבי זה, זה ממש הזמן עכשיו, לפני שאנחנו עוברים לדגש השני של קבלת המציאות שלנו. זמן טוב ככה גם רגע לנשום, שנייה להקל את הדברים.
מהמם. בכל שלב אתם יכולים לרשום כמובן שאלות או דברים. גם מי שצופה בהקלטה, אגב. אז שאלה של יהודית, מה מסתתר מאחורי הרצון להיות בריאה? יופי, שאלה מצוינת. יפה, והשאלה שאת שואלת פה זה פחד ממחלה מכאב? יופי, אז תראו, פה נתתי לכם באמת את הרובד ככה ההתחלתי, את הקליפה החיצונית. מה מסתתר מאחורי הלמה הזה? מה מסתתר מאחורי הרצון הזה? אז אני אגיד שכל אחד זה רצון אינדיבידואלי משלו, אוקיי? כמובן שכולנו רוצים שהגוף שלנו יהיה בריא לצורך העניין, נכון? אבל אני יכולה לרצות את זה בשביל שאני אוכל עכשיו לגדל את הילדים שלי ושיהיו לי אנרגיות בשבילם, ויהיו אחרים שירצו שהגוף שלהם יהיה בריא, כי אולי הם ממש אוהבים לטייל, וככה הם ממש רוצים שהגוף שלהם יהיה בריא וחזק, בשביל שהם יוכלו לחוות את הפיק של החיים שלהם, שזה טיולים, ויש כאלה שזה נגיד העבודה שלהם, אוקיי, שהם ספורטאים או שכזה, והם ממש צריכים להיות בריאים. אז כל אחד יש לו את הלמה שלו. ואני יכולה לצרף לכם, אני אצרף בקבוצת וואטסאפ אולי שוב את ההקלטה של הזום הקודם, של הלייב הקודם, ששם ממש דיברנו על הלמה החזק הזה, אוקיי? ליצור לעצמנו למה חזק. אז זה דבר ראשון. אני מזמינה אותך ואת כולם להדהד את השאלה, אוקיי? מה מסתתר מאחורי הרצון להיות בריאה? מה מסתתר מאחורי הרצון להיות בהגשמה? אוקיי? כל הזמן. יופי, נכון, ואת גם כותבת פה נכון, את מכירה מישהו שלא רוצה להיות בריא? נכון, כולם רוצים להיות בריאים, נכון? אוקיי? כולם רוצים בסופו של דבר מה? שיהיה להם טוב, שיהיה להם נעים. כולם בסופו של דבר רוצים להיות מאושרים. אבל העניין כאן זה להתחבר לרגש, לא למה, אוקיי? סבבה, המה הוא ברור, ברור שכולם רוצים להיות בריאים. השאלה אם כולם מחוברים לזה ברמה הרגשית. וברמה הרגשית, לכל אחד יש את מה שמרגש אותו, אוקיי? וזה הדגש הקריטי. כי ברור, כולם רוצים להיות בריאים, כולם רוצים להיות בזוגיות טובה ונעימה, גם אם הם בוחרים יש מלא סוגים של זוגיות, אז זה לאו דווקא זוגיות for lifetime. כל אחד בדרך שלו, אבל כל אחד רוצה בסופו של דבר שיהיה לו טוב, נכון? זה ברור. השאלה אם אנחנו מפעילים את משכן הרגשות שלנו, את הלב שלנו, ושם באמת, כי שם באמת נוצרת העוצמה הזאת של המגנות, אוקיי? אז מה שיותר חשוב, או לא יותר חשוב, אלא מה שנמצא מתחת למה אני רוצה, זה למה אני רוצה את זה, אוקיי? למה? ולהתחבר לרגש. עכשיו, העלית פה גם משהו מאוד מאוד חזק, ששאלת האם זה פחד ממחלה או מכאב, אז אני אומר ככה בקצרה, אמנם לא תכננתי להגיד את זה, שוב, אני ככה נותנת את הקליפה החיצונית, בשביל להעמיק בזה יותר, צריך ממש לעבור את התהליך השלם, מה שאני מעבירה בקורס השלם שלי, של אני השפע, ויש לנו מה שנקרא כיווני מוטיבציה, מה שמניע אותנו לפעול או לא לפעול. למשל, אם בן אדם רוצה באמת שיהיה לו גוף בריא, אוקיי? אם זה כדי שהוא, כאילו אם זה מתוך מקום מוטיבציה שלילית, מה שנקרא, כדי שהוא לא יהיה חולה, אז הוא אוכל בריא, או בגלל שהוא כבר גילו אצלו איזושהי מחלה כזאת או אחרת, אם זה לחץ דם, אם זה סוכרת או דברים כאלה שמגבילים אותו נגיד באוכל או דברים כאלה ואחרים, אז פתאום הוא הופך להיות בריא, כלומר זה איזושהי מוטיבציה שלילית, אוקיי? כדי שאני לא אהיה חולה, אז אני אעשה את זה. אגב, גם בזוגיות, הרבה אנשים רוצים זוגיות כדי שהם לא יהיו לבד, שזה בסדר, זה בסדר שתהיה מוטיבציה שלילית, אבל אנחנו נרצה לשלב גם את המוטיבציה החיובית. כי מוטיבציה שלילית היא מאוד מאוד טובה בשביל
התנאה, אוקיי? בשביל ההנאה הראשונית, אבל כשמה שנקרא נעלמת הסכנה, אז אנחנו גם, מה שנקרא, נשענים לאחור ולא ממשיכים באותה דרך. זו הסיבה, אגב, למה הרבה אנשים שעושים דיאטות, שרוצים להרזות, אוקיי, הם מרזים וזה מדהים, אבל אז מה קורה להם אחרי זה? הם חוזרים לאותו משקל, והרבה פעמים אפילו עם תוספות. למה? כי הם לא גילו את המוטיבציה החיובית שלהם. מה שהניע אותם זה המוטיבציה השלילית. יש חתונה לבת שלי, אז אני חייבת להוריד 7 קילו. זהו, הסתיימה החתונה, אופס, עלינו, נכון? או בן אדם לא יודעת, קיצר, הבנו, בסדר? אם אני מתחברת למוטיבציה החיובית, אוקיי? למשל, עכשיו בואו ניקח את הדוגמה הזאת, מישהי שרוצה לרדת 7 קילו, כי יש חתונה לבת שלה, ויש סמלה שהיא ממש רוצה להיראות בטוב, לדעתה. אבל לצד זה היא אומרת, וואו, האמת שאני גם ממש רוצה להיות בריאה, כי הנה, כמו שכתבה פה יהודית, כשאתה בריא, אתה פעיל ושמח. זאת אומרת, ממש יש בה רצון עמוק להיות פעילה ושמחה, וזה מה שמניע אותה, אוקיי? כי פתאום כשהיא פעילה ושמחה, אז הרבה אנשים רוצים להיות בחברתה, ופתאום היא מרגישה הרבה יותר חיונית, אוקיי? ודברים טובים. זאת אומרת, זה בסדר שיהיה לנו איזשהו מניע שלילי, הוא מניע, בסדר? אבל אם יש לנו רק מניע שלילי, מתישהו זה יתמוסס. לכן אנחנו חייבים גם את המניע החיובי. אבל שוב, זה ממש, זה שיעור שלם מתוך הקורס שממש ככה נכנסים לעומק. אם יש שאלות נוספות, מוזמנים לשאול, ואם לא, נעבור לדגש הבא, שעוסק בקבלת המציאות. אז לזמן מציאות, סבבה. הדגשים הם באמת לדעת מה אנחנו רוצים, ולהרגיש את מה שמתחת למה שאנחנו רוצים, להשתמש ברגש. זה ככה ממש על רגל אחת, גם אם תעשו רק את זה, אתם תתחילו לראות שדברים מגיעים אליכם. אבל זה לא מספיק, זה ממש לא מספיק אפילו. כי לזמן מציאות, שוב אמרנו, זה קל, זה פשוט. השאלה אם אנחנו יודעים לקבל את מה שמגיע אלינו. וזה משהו סופר קריטי, אוקיי? כי אנחנו יכולים לראות, נגיד, זוגיות זה באמת אחד הדברים שאני שמה לב אליהם הרבה בחבר'ה שמגיעים אליי, שכן, שאומרים וואלה, הצלחתי וזה, משכתי אליי את הגבר או את הבחורה שאני באמת רציתי, אבל כל פעם מחדש קרה משהו וזה פשוט נקטע. או אנשים שרוצים לזמן כסף, אז הם באמת מזמנים כסף, אבל אז פתאום זה נעלם, או שפתאום הם מקבלים איזשהו משהו כאילו הזוי שהם חייבים לשלם, וכל מה שהם עבדו עליו ירד הטמיון, או שפתאום הם מפסידים מלא, או כל מיני דברים כאלה שהם לא באמת הצליחו לקבל את הדבר. כלומר, הדבר לא באמת הפך להיות חלק מהחיים שלהם, אוקיי? הוא פשוט התמסמס לו. וזה דבר ממש ממש קריטי, לדעת לקבל את מה שמגיע. עכשיו, ברגע שאנחנו שמים לב לקולות שיש לנו בראש, לאמונות שיש לנו, בנוגע לדבר שאנחנו מבקשים לזמן לחיים שלנו, שם נמצא מה שנקרא המפתח, האוצר, האפשרות לשחרר את מה שמונע ממני לקבל את הדבר הזה. למשל, מה אני מתכוונת? אם ניקח באמת שוב את העניין של הזוגיות, אז נניח עכשיו אני פוגשת בחור שככה מוצא חן בעיניי, אנחנו יוצאים לדייט וזהו, אפילו לפני, לא יודעת. פתאום אני שמה לב שיש בי קולות.
וואי, אולי אני לא מספיק טובה, כאילו מעין כאלה רגשי נחיתות כאלה, אולי אני לא מספיק יפה, למה בכלל שהוא יצא איתי, כל מיני מחשבות כאלה. שם זה המפתח לשחרר את הדבר כדי לקבל את הדבר. כלומר, לשחרר את האמונות המגבילות שחוסמות מאיתנו לקבל את מה שאנחנו רוצים, כדי שבאמת נוכל לקבל את מה שאנחנו רוצים. אוקיי? ותסתכלו רגע גם בחיים שלכם. איזה דברים אתם ממש רוצים לזמן לחיים שלכם, ומשום מה, או שלא הצלחתם לזמן את זה, או שגם כשהצלחתם זה לא החזיק. אוקיי? אז תשימו לב איזה מחשבות היו לכם שם, שלמעשה הרחיקו את הדבר הזה מעצמכם. אוקיי? משזה יגיע אליכם בעצם. זה אחד. 2, אוקיי? זה ככה דיברתי על מצב שבו, וואלה, אתם מצליחים ככה לזמן אליכם את מה שרציתם, אבל עדיין יש משהו שמרחיק אתכם מהדבר הזה. שוב, אני אומרת, הדברים שאני מדברת פה הם ככה, הם יותר כלליים, הם הקליפה החיצונית. בקורס המלא אני מעבירה את התהליכי עומק, ששם באמת אנחנו מקלפים את כל המחסומים האלה. אבל זה ככה רק שנייה לתת לכם משהו כן לעבוד איתו, שנייה רגע להקשיב למחשבות, למה קורה בתוכי, האם אני בכלל מרגישה ראויה לקבל, להיות בזוגיות, לקבל ולהרוויח סכומים של כסף, לגור במקום שאני רוצה. האם אני באמת מרגישה ראויה לקבל את הדברים האלה? אוקיי, עכשיו, השכל שלנו יגיד ברור, מה זאת אומרת? בטח שאני מרגישה ראויה. נולדתי ראויה. מה? למה שאני ארגיש לא ראויה לקבל את הדברים האלה? מה זה שטויות האלה בכלל? אבל כשנכנסים פנימה עמוק עמוק עמוק, פתאום שומעים קולות שלא שמענו פעם, או שאולי שמענו והתעלמנו מהם. אוקיי? קולות מאוד מאוד עמוקים שהם לרוב ככה חרישיים, מאוד מאוד שקטים, וכדי לשמוע אותם אנחנו באמת צריכים לעשות עבודה יומיומית, ממש לתרגל, להקשיב למחשבות האלה. אז ככה כבר אני נותנת לכם טיפ קטן, מה שעשינו בתחילת הסשן, שנייה רגע לשחרר את הקיבוצים של הגוף, כדי שבכלל נוכל להיות פנויים ופתוחים להקשיב למה שקורה, וכמובן לשלב את העוצמה של הלב, אוקיי? של הרגש. אז זה היה מצב שבו, וואלה, קיבלנו מה שרצינו, הצלחנו לזמן אלינו את המציאות, אז מדהים. אבל מה קורה? שאנחנו רוצים לזמן מציאות, והמציאות, איך נגיד את זה בצורה עדינה, לא כל כך דומה למה שתכננו, ואולי אפילו הפוכה לגמרי. הדבר ההפוך ממה שרצינו. מה קורה אז? אז גם כאן אני אתן לכם שנייה דוגמה מהסופש האחרון, ושוב, אני בכוונה גם נותנת לכם את הדוגמאות הקטנות מחיי היום-יום, שתבינו שכל הדברים האלה שאני מביאה לכם כאן, הם דברים מהיום-יום, דברים שאנחנו פוגשים אותם כל הזמן, אוקיי? אם רק נשים לב לזה, זה כל הסיפור, רק לשים לב לזה, והדרך הקלה ביותר לשים לב לדברים האלה, זה דווקא בדברים הקטנים של היום-יום. אוקיי? אז שוב, הייתי בפסטיבל, וזו פעם שנייה שהצטרפתי לפסטיבל הזה בתור הלפרית. אוקיי? שבעצם בנוסף לזה שאני משתתפת בפסטיבל כמשתתפת, אני גם מה שנקרא עוזרת, אוקיי? הלפרית, מלשון help. אני עוזרת ככה לתפעל את הפסטיבל. אז באמת פעם הצטרפתי לאחד הפסטיבלים בתור מנחה, ובאמת עברתי שם סדנות, ונזכרתי קצת מאוחר מדי לשלוח ככה בקשה לפסטיבל הזה, כל המנחים כבר, כל המשבצות של המנחים כבר נתפסו, ונותר באמת רק להיות הלפרית. אמרתי, יאללה, מגניב, נהיה הלפרית, סבבה.
ידעתי שאני רוצה איזשהו תפקיד ספציפי, אוקיי? ובאמת גם היה אותו, ולא רק זה, זה גם היה המקום האחרון, כאילו הייתי ממש ככה על הקסקז, ואני כזה, יש, אומייגאד, איזה כיף. סבבה. אני מגיעה לפסטיבל, ואיך נאמר את זה בעדינות? התפקיד שחשבתי שרציתי, זה לא ממש היה התפקיד הזה, אוקיי? חשבתי שמה שרציתי זה תפקיד מסוים, ומתברר שזה תפקיד אחר לגמרי. והתפקיד הזה זה תפקיד קשוח, אוקיי? זה מה שנקרא, באתי לעבוד, ואני כאילו, אוי, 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 זה לא מה שנרשמתי אליו, מה עושים עכשיו? מה אני עושה? מה אפשר לעשות במצב כזה? תרשמו לי רגע, מה אפשר לעשות במצב כזה, שבו, in my face, יש לי מציאות, שוואלה, חשבתי שזה מה שרציתי, קיבלתי משהו הפוך לגמרי ממה שרציתי, מה האופציות שיש לי עכשיו? מה עושים? אז יש כל מיני דברים שאפשר לעשות, אוקיי? אחד מהם זה כל סיטואציה בחיים שאתם פוגשים, יש לנו בעצם 3 אסטרטגיות להתמודד איתה. אחד, זה לנסות לשנות את הסיטואציה, אוקיי? יכולתי לבוא ולנסות לשנות כזה רגע, יש מצב, אולי אני אעשה תפקיד אחר, בואו נבדוק מה אפשר לעשות. זה דבר אחד שאפשר לעשות, לבדוק איך לשנות את הסיטואציה. אם זה לא עובד, האופציה הנוספת, האסטרטגיה הנוספת, היא לא להיות בסיטואציה. אוקיי? במקרה שלי, כאילו, לא להיות בסיטואציה זה מה שנקרא לדפוק ברז, וזה פחות היה האופציה בשבילי. והדבר השלישי, אם אני לא יכולה לשנות את הסיטואציה, ואני לא יכולה לא להיות בסיטואציה, הדבר היחיד שנותר לי לעשות, זה לקבל את הסיטואציה, כפי שהיא. שימו לב שגם כאן יש לנו עניין של לקבל את המציאות שהגיעה אליי, אוקיי? ותכף אני גם אוסיף על זה משהו. ברגע שאני באנרגיה של קבלה, הכל מגיע אליי. אם דיברנו היום שאנחנו בתדר 11, שזה בעצם 2, תדר של הכל מגיע אליי, תדר של שפע, תדר של מגנות. אני מגנט והכל נמשך אליי. זה אנרגיה של קבלה, זה אנרגיה של מגנות. ולא רק שאני מקבלת אליי, אני מקבלת אליי רק דברים טובים. וחבר'ה, זה בדיוק הסוויץ' המחשבתי שעשיתי שם. שוב, זה תרגול. אני לא חושבת שהייתי מצליחה לקבל את הסיטואציה הזאת בכיף ובטוב, אם לא הייתי מתרגלת את הדבר הזה. אוקיי? אין מצב, כאילו זה תרגיל קשוח מדי, תפקיד קשוח מדי, ואין מצב שהייתי מצליחה באמת להיות בטוב אחרי זה. אז אמרתי לעצמי, אוקיי, אם זה מה שקורה עכשיו, הדבר הטוב ביותר שאני יכולה לעשות זה לקבל את הסיטואציה. מה שנקרא, לעשות לימונדה מהלימונים. אוקיי? קיבלתי עכשיו שק שלם של לימונים, והם חמוצים ממש, אבל איזה כיף, אני ממש יכולה לסחוט אותם עכשיו, ולהכין לעצמי לימונדה טובה, קרה, מתוקה, טעימה, אולי אפילו גם להוסיף איזה ננה בפנים, שיהיה יותר טעים. אז ברגע שבאמת שיניתי את הסוויץ' הזה בראש שלי, שאוקיי, אם עכשיו הדבר הזה קורה, כנראה שזה הדבר המדויק ביותר שיכול היה לקרות לי עכשיו, ואם הוא המדויק ביותר, הוא גם הטוב ביותר שיכול היה לקרות לי עכשיו. אז בואו נראה איך אני מתמזגת לתדר הזה של הקבלה, של הדבר הטוב, של המתנה שמתוך מה שיצא לי מזה. ובאמת מה שעשיתי זה
היו לי כאילו שתי משמרות כאלה. במשמרת הראשונה ממש ככה הייתי באנרגיות גבוהות, ופתאום מישהו בא והביא לנו רמקול, ואז הייתה לנו גם מוזיקה כיפית, והיו איתי עוד אנשים, ופתאום הדבר הזה שכל כך התנגדתי לו בהתחלה, שאפילו הזדעזעתי מהתפקיד הזה, כאילו מרוב היה פער כל כך גדול בין הרצוי למצוי, אוקיי? בין מה שרציתי לבין מה שקיבלתי, כאילו מה הקשר בין זה לזה? שני הפכים גמורים. גם כשזה קורה, וחבר'ה, מי שיתרגל את זה, אני מבטיחה לכם, זאת חוויית חיים אחרת לגמרי. אחרת לגמרי. זה בעיניי שפע אמיתי. כי אז אני לא תלויה בשום דבר חיצוני. אני לא תלויה אפילו באם קיבלתי או לא קיבלתי את מה שרציתי. תבינו איזה כלי עוצמתי זה, שאתם יכולים לקבל את המציאות כפי שהיא. ואני יודעת שזה קשוח לפעמים. אני יודעת, במיוחד במצב שאנחנו נמצאים בו עכשיו, המדינה וכל מה שקורה. אני יודעת. ובואו נגיד, זה לא הדבר עכשיו שאני אגיד למישהו שעכשיו איבד אדם קרוב, או שהוא ככה בחרדה או משהו כזה, אוקיי? זה יותר מדי קיצוני. זה לא מתאים לזה. זה כן מתאים לדברים, קודם כל, של היום-יום, ואז מתוך התרגול של הדברים הקטנים, אנחנו לאט לאט נוכל להשליך את זה גם על הדברים הגדולים. אוקיי? ושוב, הכל מתחיל בדברים הקטנים של היום-יום. אחרי שחזרתי מהפסטיבל, פתאום גיליתי שהכלב של אחי עשה לי פיפי בתוך החדר. אף אחד לא שם לב לזה. והחדר שלי היה מסריח מהפיפי שלו. כאילו, תארו לכם איזה בסה זה לחזור אחרי פסטיבל שהיה לי כזה כיף, הייתי באורות ומלא אהבה ומלא פן, לחזור וכזה, אוי, מה עכשיו? כאילו, למה? וזה, ונה נה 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 נה. סבבה, אז יש את הבסה הראשונה הזאתי, אבל בסופו של דבר, מה יש לי לעשות עם זה עכשיו? זה המצב, זו המציאות נקודה. אני לא יכולה להחזיר את הזמן לאחור ולשנות. אוקיי, אני מדברת על מציאות שבה זה מה שקורה עכשיו, ואני לא יכולה לשנות את זה. מה אני כן יכולה לשנות? את הגישה שלי. אוקיי? אז שמתי כפפות, שמתי אוזניות, שמתי לי מוזיקה הכי כיפית בעולם, התחלתי לרקוד, ניקיתי את הפיפי שלו, שמתי קצת ככה ביסום, והכל היה בסדר בסופו של דבר. זה גם מדהים כמה שדברים כאלה קטנים יכולים להרוס דבר גדול, כאילו סופש פתאום שהכל היה מדהים, וזה פתאום דבר הכי קטן יכול להרוס לנו את המצב רוח. לא, למה? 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 אז שוב, זה מתחיל בדברים הקטנים, ואחת הדרכים, הכלים יותר נכון שאני משתמשת בהם, באמת אבל, זה הכלי של הכל מדויק. זה ברמה שזה תלוי לי על הקיר, אוקיי? מי שככה עוד לא מכיר וראה את היצירה המהממת שהכנתי ב5/4/2022, וזה קרה אחרי משבר מאוד גדול שקרה לי בחיים, שלאחריו הבנתי כמה שהוא היה עוצמתי ומשמעותי ומדהים. ודווקא אחרי המשבר הגדול שחוויתי בחיים, כתבתי בתוך הדבר הזה, תודה שהכל מדויק. וזה הכלי, הכל מדויק. וזה שמשהו מדויק, זה לא אומר שהוא לא יכאב, וזה לא אומר שאני אהיה בהפי תמיד ובג'וי ג'וי. לא. זה פשוט אומר שאם זה קרה, כנראה שזה מה שהיה צריך לקרות עכשיו, וזו המציאות עכשיו. אז מה שיש לי לעשות, זה לסחוט את הלימונים, ולהכין לעצמי לימונדה. ורוצים לשמוע משהו ממש סימבולי ומצחיק, ששמתי לב אליו רק אחרי איזה יום מאז הפסטיבל, שבאיזשהו שלב ניגשה אליי ילדה מתוקה, ושאלה אותי אם בא לי לימונדה קרה, והיא פשוט הגישה לי לימונדה.
וכל הפסטיבל אמרתי לעצמי, יאללה, להפוך את הלימונים ללימונדה. כל הפסטיבל. ורק יום אחרי פתאום קלטתי איזה הזוי זה, תבינו כמה שהמציאות הפנימית משתקפת בחוץ. אשכרה קיבלתי כוס לימונדה, שתבינו איזה מטורף. מה שקורה בפנים, המציאות החיצונית משקפת לנו. אוקיי? ושוב, זה עניין של גישה. מה שנקרא, לא לחכות, אם יורד גשם, אז לא לחכות שהגשם יפסיק, אלא ללמוד לרקוד בגשם, זה בדיוק זה. לא להיות תלויה בדברים אחרים, אלא ליצור את השפע מתוכי, וזה מה שבאנו לעשות כאן. אם יש לכם שאלות או ככה דברים שהייתם רוצים להוסיף, לשתף, אתם מוזמנים לכתוב. ואם לא, אז אני מזמינה אותנו למצוא תנוחה נוחה למדיטציית סיום שלנו. המדיטציה הזאת תהיה משולבת בדמיון מודרך, ואני כבר אומר שאני ממליצה להיות בישיבה, כי אנחנו כבר בשעה קצת מאוחרת, ואתם עשויים להירדם, שזה סבבה, זה נחמד, אבל ממש כיף לעבור את התהליך הזה בהכרה מלאה. זה אחד. שתיים, לא כולנו מצליחים באמת לדמיין וממש לראות תמונה בהירה, וזה בסדר. גם אני ככה, החלק הוויזואלי שלי לדמיין דברים וממש לראות אותם, אני לא רואה את הדברים בצורה בהירה, וזה בסדר, אוקיי? ההזמנה היא כן להשתמש בשאר החושים, כמובן החושים של הדמיון, אם זה מה אנחנו שומעים, ובעיקר, בעיקר, בעיקר, מה אנחנו מרגישים. בסופו של דבר, לדמיין משהו, זה לא בשביל לראות אותו, אלא זה בשביל להרגיש אותו. כשאנחנו רואים משהו, אוטומטית קורה שם משהו רגשי, לכן הדמיון הוא מאוד מאוד חזק. אוקיי? אבל מה שחזק יותר מהדמיון, זה הרגש. אוקיי? כמו שדיברנו מקודם, על התדר שיוצא מהלב שלנו. מיכל כותבת, זה המשפט שלי, לא להילחם בסערה שתעבור, אלא ללמוד לרקוד בגשם. הללויה. בול. ממש ככה. טוב, אז אני מזמינה אותנו להתמקם בנוחות, בתנוחה כזו שהידיים, הרגליים וכל הגוף יכולים פשוט להרפות. קח נשימה עמוקה שתזקף אותנו גבוה. נדמיין שאנחנו צומחים למעלה בשאיפה. ובנשיפה נאפשר לכל הגוף להרפות ועדיין להישאר זקופים אך נינוחים. ניקח כמה נשימות ונאפשר לשרירי הפנים להרפות, לקרקפת, למצח, ללחיים, ללסת, ללשון, לאוזניים. נאפשר לכתפיים להרפות. זרועות הידיים יכולות להיות כבדות ורפויות.
בנשימה הבאה נאפשר לבית החזה להיפתח, כך שהלב יוכל להתרווח. ניתן לו המון מקום. נעבור חוליה אחר חוליה בעמוד השדרה שלנו. נאפשר לכל חוליה פשוט לנוח על גבי החוליה הבאה. עד למטה, עד לעצם הזנב. נאפשר לכל משקל הגוף לשקוע למטה. כל העומסים שעצורים באזור האגן יכולים להשתחרר, לזרום למטה כמו גל, דרך הירכיים, הברכיים, השוקיים, הקרסוליים, העקבים, כפות הרגליים והבעונות. הכל נשטף החוצה, מתנקה. קח עוד כמה נשימות טובות. לבדוק האם יש אזורים נוספים בגוף שאולי זקוקים להרפאיה נוספת. אם אנחנו שמים לב ששרירי הפנים פתאום התכווצו, אז נרפא אותם. כנ"ל עם הכתפיים, עם הגב ועם שאר חלקי הגוף. ומהמקום הזה נאפשר לתודעה שלנו לקחת אותנו אל חוף יפהפה. חוף שבו החול זהוב, מנצנץ. השמש נעימה, השמיים בהירים. דקלים יפהפיים מסביבכם, אולי אפילו עצי קוקוס. והמים צלולים, נקיים, מנצנצים ומוארים. אתם מתחילים ללכת על החול הנעים, מרגישים את המגע של כף הרגל על החול, שממש עושה לכם מסאז' נעים בכפות הרגליים. עד שאתם מתקרבים לקו החוף, מתבוננים בגלים הרכים, גלים קטנים, מתוקים. שומעים את הצלילים הנעימים שלהם כשהם מגיעים לחוף, נשטפים וחוזרים פנימה אל הים. והים הזה הוא ים מיוחד. זה ים הזימונים. הים הזה מכיל בתוכו עוצמה אדירה. להקשיב ללב שלכם, לרצון האמיתי שלו, ולשלוח אותו בעוצמה אדירה אל רחם הבריאה. המקום שבו החלומות
רוקמים עור וגידים ומתממשים במציאות הפיזית. אתם מניחים ידיים על הלב, מרגישים את קצב פעימות הלב שלכם, ונותנים לו לדבר, נותנים לו להגיד מה הוא באמת, באמת רוצה, מה הוא מבקש להרגיש. וברגע שאתם שומעים את הלב שלכם, מהדהד אליכם את הרגש או הרגשות שהוא באמת מבקש להרגיש, אפשרו לכל תא בגוף שלכם לקבל מהלב את אותם רגשות, את אותן עוצמות, ולשלוח אותם מתוככם החוצה אל תוך הים, כאילו הים מקשיב לכם, מקשיב ללבכם, ואפילו שומע את מה שהלב אולי לא יודע להגיד במילים. לכן מה שהכי חשוב כאן זה שתשימו לב למה אתם מרגישים. אפשרו ללב שלכם לפעום בעוצמה אדירה לכל חלק בגוף שלכם, אל תוך זרם הדם, אל תוך ה-DNA, את אותם רגשות שאתם יוצרים בתוככם, מתוך הרצון העמוק של לבכם. ואתם הופכים להיות ממש כמו שמש זורחת. קרני הרגשות שהלב הדהד מתוככם יוצאים החוצה, פוגשים את המים, והים הופך להיות מואר, צבעוני, זוהר. כאילו כל הים כולו מתרגש ביחד איתכם, ומהדהד בעוצמה אדירה לכל עבר את רגשות לבכם. אתם נושמים עמוק, מרגישים את השלווה, את ההתרגשות, את השינוי שאותם רגשות עוצמתיים מתחילים כבר לפעול בתוככם. ואולי גם את הסקרנות מאיך החיים שלכם יהיו כשאתם מלאים ברגשות המדהימים האלה. איך זה ישפיע על החיים שלכם, על החיים של היקרים שלכם, של האהובים שלכם. ושל כל מי שיפגוש בכם ויושפע מהאנרגיה שלכם.
ואותו ים קסום, ים הזימונים, שולח את אותה אנרגיה מופלאה של הרגשות ששלחתם אליו, ישירות מלבכם. הוא שולח אותם אל היקום. זורע אותם ברחם הבריאה. הוא מאפשר לשינויים מדהימים להתרחש כבר עכשיו בחייכם. וכל מה שנותר לכם להגיד למול הים הזה, זה תודה. תודה. ממש תראו את עצמכם, את לבכם, צועקים בקול גדול. תודה, תודה, תודה. וכך קורה. ויהי אור. אתם לוקחים עוד כמה רגעים להתפעל מהמקום המופלא הזה שהגעתם אליו. לומר תודה אולי לכל הטבע היפהפה הזה שעוטף אתכם. ובידיעה שתמיד תוכלו לחזור לאותו חוף יפהפה, לאותו ים מואר של זימונים. אתם מתחילים לחזור חזרה לכאן, אל הגוף שלכם, אל המקום שבו אתם נמצאים כעת. בנשימה הבאה אולי תזהו ריח מסוים שיש באוויר. הטעם חוזר לפה. נניע מעט את אצבעות הידיים והרגליים. נצמיד בעדינות את כפות הידיים זו אל זו בתנוחת הודיה, נמסטה, קרוב אל הלב. נרכין מעט את הראש. נתרגש יחד עם הלב שלנו על העוצמות האדירות שנטמעות בתוכנו ברגעים אלו ממש. נחזיר את הראש למצב מאוזן. נשפשף את כפות הידיים זו בזו, ניצור חמימות, אנרגיה, שדה מגנטי בין כפות הידיים. ונניח אותן על הפנים, על העיניים. ניקח עוד נשימה עמוקה. ובנשיפה נחליק את כפות הידיים על הפנים לליטוף רך ועדין. ולאט לאט נפקח את העיניים. תודה לנורית שבדיוק כותבת, תודה רבה רבה, היה מפגש מעורר השראה, תומך ומכוון, את מקסימה ומלאת אור, וואו, תודה. וסופר מקצועי, תודה. אני חייבת לצאת מהזום, ערב שקט ומבורך לכולם, מהממת, תודה נורית. ומיכל שמצטרפת לנורית, איזה כיף. אז באמת מה שעשינו עכשיו, ככה נסגור את מה שקרה פה עכשיו, למעשה יצרנו מרחב ללב, מרחב גם לדעת מה הוא באמת רוצה, וגם להפיץ את זה החוצה.
והתהליכים שאני מעבירה הם באמת תהליכים שהם מעוגנים אנרגטית, כלומר, הם ממשיכים לפעול גם אחרי התהליך עצמו. וההזמנה שלי אליכם, כדי שבאמת נוכל להמשיך ולתמוך בעצמנו, זה ליצור לעצמנו טיפוח יומיומי של שלושת החלקים שמרכיבים אותנו, שזה הגוף שלנו, הנפש שלנו, שזה המחשבות והרגשות, והנשמה שלנו. עשיתי על זה גם לייב בנפרד, אני אעשה על זה אולי אפילו לייב עמוק יותר בקרוב, שככה ממש נוכל להתחבר לזה ברובד יותר עמוק. ושוב, הדבר הכי חשוב מעבר לידע ולתהליכים, זה באמת לקחת אותם ולתרגל אותם ביום-יום. גם אני שעם כל הידע שלי והניסיון והתהליכים שהעברתי והקורסים והריטריטים והם גם אני תמיד נשארת תלמידה של החיים האלה. תמיד מתבוננת ותמיד עושה את כל התהליכים האלה קודם כל על עצמי, ושוב בדברים הקטנים ביותר. אם נדע להשתמש בדברים האלה, בדברים הקטנים, נדע גם להשתמש בהם בדברים הגדולים. ואז הדברים הגדולים גם אם הם פחות נעימים, הם פחות יטלטלו אותנו. אוקיי? זה ממש הדבר המרכזי שאני לפחות חובה בחיים שלי, מאז שאני באמת מטפחת את הגוף, נפש והנשמה שלי באופן יומיומי. תודה. הצלחת להרגיע ולגרום לשלווה. יס. תודה. תודה שזה מה שעבר דרכי והגיע גם אליכם. איזו זכות. אז אני מאחלת לנו באמת שהמשאלות של הלב שלנו, הרצונות של הלב שלנו, יתגשמו עבור הטובה העליונה של כולנו. ואמן שבאמת נחיה חיים של שקט פנימי עמוק, של שלווה, של רוגע, של שלום, ושל כל הדברים הטובים שהלב שלכם מאחל. אז תודה רבה לכל מי שהיה, תודה לכל מי שצפה בהקלטה. אוהבת אתכם המון, שולחת איחולים של אהבה ושפע של טוב. ביי ביי לכולם. אמן. תודה.